שלום לכולם, בשיעור הקודם עצרנו בנקודה הזאת, תיארנו משחק של עץ או פאליק שאנחנו יכולים להרוויח שקל בהסתברות חצי או להפסיד שקל בהסתברות של חצי. ראינו שהתוחלת של כל משחק כזה היא אפס והשונות של כל משחק כזה היא חצי. עכשיו מה שאנחנו רוצים לעשות זה ליצור רצף של משחקים כאלה, ואני אקרא לרצף הזה MN, כש-MN זה אומר רצף של משחקים, כלומר סכום של i הולך מ-1 עד n של zi. אם ניקח פה דוגמה, נניח ש-n שווה 3, כלומר רצף של 3 משחקים, אז הסכום i שווה 1 עד 3 של zi, זה בעצם אומר לקחת את המשחק הראשון, הרווחתי או הפסדתי, ועוד הרווח או הפסד מהמשחק השני, ועוד רווח או הפסד מהמשחק השלישי. ואם אני משחק אין כאלה, אז יש לי סדרה של אין רווחים או הפסדים. ואני רוצה לדעת, אני רוצה לדבר על המאפיינים של הדבר הזה. כן? אז רק אנחנו עוד נגיד שאני אומר MN זה סך הכל רווח או הפסד לאחר N משחקים. אוקיי, אז בואו נדבר על התוחלת והשונות של סך הכל רווח או הפסד שלי אחרי אין משחקים. אז בואו נתחיל עם התוחלת. התוחלת שלי זה התוחלת של הסכום i הולך מ-1 עד n של zi, ומותר לי כאן להחליף את התוחלת עם הסכום, כלומר זה הסכום הולך מ-1 עד n של התוחלת של zi, ואנחנו יודעים שהתוחלת של zi, הנה היא כתובה כאן, זה 0, לכן יש לי כאן סכום של 0 ועוד 0 ועוד 0, והדבר הזה שווה ל-0. בואו נראה מה קורה כשאנחנו רוצים לקחת את השונות של הרווחים או הפסדים לאחר n משחקים. אז הווריאנס שלנו לאחר אין משחקים זה בעצם לקחת את הוואר של הסכום 1 הולך 1 עד n של zi, וכאן אני מזכיר לכם שאנחנו צריכים לקחת בחשבון גם את הקוווריאנס, כלומר את השונות המשותפת. אבל מכיוון שאנחנו יודעים ש הקוווריאנס של שני משחקים, כלומר המשחק ה-i והמשחק ה-j, כשכמובן אני מתכוון ש-i ו-j זה שני משחקים שהם שונים, אז אם יש לי שני משחקים שהם שונים, עץ או פאלי בהטלה אחת, התוצאה לא קשורה לתוצאה שתהיה בהטלה השנייה. כן, אם יצא לי עץ כשהטלתי פעם אחת מטבע, מה יקרה כשאני אטיל עוד פעם מטבע? אנחנו לא יודעים, כי זה לא קשור. ולכן השונות המשותפת היא 0, ומכיוון שהשונות המשותפת היא 0, מותר לי עכשיו לקחת את הוואר של הסכום ולהחליף אותו בסכום של הוואר, אוקיי? אבל זה מותר לעשות רק כיוון שהקוווריאנס שלנו הוא 0. אז זה שווה לסכום i הולך מ-1 עד n של וואר של zi, והוואר של zi רשום לנו כאן למעלה, שזה 1. במילים אחרות, רשום לי כאן סכום הולך מ-1 עד n של 1, כלומר רשום לי כאן n פעמים 1, שזה אומר n. במילים אחרות, אם נסכם את מה שראינו כאן, זה שבמשחק בודד התוחלת של משחק בודד היא 0, השונות היא 1, וכשאני משחק רצף של n משחקים, אז התוחלת של הרווח או הפסד שלי אחרי n משחקים, התוחלת אחרי n משחקים שווה ל-0, והשונות לאחר n משחקים תהיה n. והדבר הזה, הדבר הזה זה משהו חשוב שאנחנו נמשיך להתייחס אליו בשיעור הבא,
כי כרגע השונות, השונות שלנו תלויה בכמה משחקים אנחנו משחקים. וכשאנחנו מדברים על, על תנועה בראונית או על תהליך ווינר, זה תהליך שתלוי בזמן. אז אנחנו נראה שבשיעור הבא אנחנו הולכים להכניס במקום או בנוסף לאלמנטים שיש לנו כאן, אנחנו נוסיף גם את מימד הזמן, ואז אנחנו נראה איך אנחנו מטפלים בשונות כשאנחנו משחקים אין משחקים. אנחנו נראה מה קורה. אז נתראה בשיעור הבא. להתראות.